שלום לכם, מורים יקרים ומורות יקרות, כאן מאיר קורן, מורה בבית ספר יסודי, חמת חברון בנים, וברוך השם גם מתמחה בענייני תקשוב ומחשבים. היום אני אלמד אתכם בסרטון הקצר, איך אנחנו נכנסים לזום החינוכי של משרד החינוך, וכיצד אנחנו יוצרים כתובת קבועה, קישור קבוע לזום. זה נקרא Meeting ID קבוע. יש אפשרות ליצור כל פעם לקבל כתובת חדשה בזימון לפגישת זום, וכאן אני רוצה ללמד אתכם איך יוצרים קישור קבוע, שאותו תמיד נוכל לשלוח לתלמידים, למורים, למי שנרצה. ובכן, ניכנס לגוגל, ובגוגל נרשום זום חינוכי, או זום חינוכי משרד החינוך, מספיק לרשום זום חינוכי. נלחץ על המילים זום חינוכי, ונעבור למסך הבא, זום וידאו קונפרנסינג, ווב קונפרנסינג אונליין, נלחץ פה, הפירוש זה שיחות ועידה בזום, וכאן האפשרות ליצירת פגישה, תמיד אנחנו נלך להגדרות משתמש. לא הצטרפות לפגישה, לא יצירת פגישה חדשה, אלא הגדרות משתמש לעובדי הוראה בלבד, כי זה זום חינוכי של משרד החינוך, נזכור זאת. וכאן אנחנו נרשום את קוד המשתמש שלנו, והסיסמה, אם איננו יודעים, אנחנו יכולים פה לרשום את מספר תעודת הזהות שלנו, וישלח לנו קוד לטלפון שמעודכן במשרד החינוך, הטלפון הנייד שלנו. אני אשתמש דרך כניסה, דרך קוד משתמש וסיסמה. אם אנחנו לא זוכרים שהקלדנו נכון, אנחנו יכולים ללחוץ על העין, וכך אנחנו בודקים שהקלדנו את הסיסמה נכון, וכניסה. ולאחר שלחצנו על הכניסה, אנחנו נגיע למסך הזה בזום, שנקרא Meeting, Meetings, פגישות. Meetings, לשונית Meetings, כבר פתוחה לנו. כאן דרך אגב אנחנו יכולים לראות את הפגישות שיהיו לנו, הפגישות Previous שהיו לנו, חדרים מיוחדים שיצרנו וכן הלאה. הולכים לכאן, scheduled meeting. Scheduled meeting זה זמן פגישה חדשה. נכון, לא שכחתי שאנחנו רוצים לקבוע ID, meeting ID, כתובת קבועה לזום. אל תדאגו. כאן, למשל, אני רושם לעצמי שאני אדע, כן, קישור קבוע, מפגשי הזום, לא חייבים לרשום ככה זום, איך שאתם רוצים, אני לא אוכל ככה, זום שלי, ואני כאן, עכשיו, דרך אגב, תכירו את הכפתור הזה, recurring meeting, זה למשל, אם אני עושה פגישה כל יום או אחת לשבוע, אז אני לוחץ פה, ואז הוא שואל אותי, recurrence, כלומר, מתי אתה רוצה לעשות את הפגישה עם הכתובת ID הזה? כל יום, daily, או weekly, אחת לשבוע, או אחת לחודש, או אין זמן מותאם, כן? למשל, כאן אם בחרתי recurring meeting every day until ינואר, 25 בינואר, כן? וכאן אני קובע מהתאריך היום כמה occurrence, כלומר, כמה פעמים יהיה לי את המפגש הקבוע הזה. זה recurring meeting, זה מפגש קבוע. אבל אם אני לא עושה כל יום מפגש קבוע, או לא כל שבוע, אז אני לא צריך את זה. זה רק אם זה מפגש חוזר יומי או שבועי. אז נוריד את זה, ונמשיך הלאה. עכשיו שימו לב פה, זה מה שחשוב. יש לנו אפשרות או generate automatically, זאת אומרת, האם אני רוצה שהמערכת של הזום תקבע לי כל פעם כתובת ID, personal, meeting ID חדש, לא, אני לא רוצה, אני רוצה קבוע, נכון? אז אני לוחץ פה, פרסונל מיטינג, הוא נותן לך את הפרסונל מיטינג, נותן לך, פרסונל מיטינג ID, זה למשל ID הקבוע שלי. זהו, אני מסמן את זה, אני מחליט האם אני רוצה שיהיה לי waiting room, כלומר חדר המתנה, שהמשתתפים שלי, בין אם זה תלמידים, או מורים, מנהלים, לא משנה אם ימתינו בחדר המתנה עד שאני ארשה להם להיכנס, או אם אני לא מסמן את זה, הם יכולים להיכנס
לפניי אפילו, כלומר ללא חדרי המתנה, הם יכולים בכל מקרה להיכנס, אבל רק כשאני ארשה להם חדר המתנה, אני אוהב לעשות waiting room כדי לא להכניס כל אחד. כאן רק נקים בצורה כללית, האם מצלמת הוידאו שלי דלוקה, אני רוצה שמצלמת הוידאו שלי תהיה דלוקה, לאפשר גם לפרטיסיפנס, למשתתפים, וכאן אני קובע, האם לא, participants should join anytime, האם אני נותן להם אפשרות להצטרף מתי שהם רוצים במהלך הפגישה, כדאי להשאיר את זה, כי אם אני אבטל את זה, אז הם יוכלו להיכנס, הם לא יוכלו להיכנס במהלך כל הפגישה, אז נשאיר את זה, ולפני שנחץ על סייב, נראה עוד מה עשינו, קישור קבוע למפגשי הזום שלי, אנחנו בשביל מיטינג, כן? החל מהיום, יש לי פרסונל מיטינג איי-די, זה הפרסונל מיטינג איי-די, כלומר הקישור הקבוע שלי לפגישה, ויש לי גם חדר המתנה, תמיד הווידאו שלי ושל הפרטיסיפנט של משתתפים יהיה דלוק, ואני אתן להם אפשרות לצרף כל הזמן, שאר ההגדרות, האם להשתיק אותם או לא להשתיק אותם, זה כבר בסרטון הבא בעזרת השם, ואני לוחץ סייב, ואחרי שלחצתי על סייב, יש לי פה את המיטינג איי-די הקבוע שלי, ואם אני רוצה לשלוח, אני יכול לשלוח במייל, או בוואטסאפ וכדומה, זו הכתובת הקבועה שלי, ואני יכול, אני מסמן אותה, ופשוט לחצן ימני, העתקה, ואז אני יכול להעתיק את זה למייל, ולשלוח למייל שלי, ואז לשלוח לוואטסאפ, וכן הלאה. והנה, כאשר אני נמצא בחלון שלי של המיטינגס, אני רואה את הפגישה, זה הקישור הקבוע, הנה מיטינג איי-די שלי, ובואו נראה האם באמת אני יכול ליצור פגישה, אני לוחץ פה על סטארט, הכפתור הכחול, אדיט זה לערוך את המפגש, את פרטי המפגש, אני לוחץ פה על סטארט, והנה אני יכול ברגע זה להתחיל בעזרת השם את המפגש. מיד, קונקטינג, הנה בבקשה, הכל מוכן וערוך, יש לי פה את החלון של הזום, וזהו זה. עד כאן הדרכה בנושא קביעת כתובת זום קבועה. מקווה שנהנתם ושעזרתי לכם. תודה רבה על הצפייה.